דע לך בני, כל האיש אשר עז פנים הוא, או אישה עזת פנים היא, דע לך שלבסוף היא נועפת, בוגדת וסורחת מדרכה. ועל כן אומר ספר מסילת ישרים, שעזי פנים אינם מגיעים לשום מקום טוב, אלא למקום הנפול והשפל, כי עזי פנים הם, ועז פנים הוא נקרא חוצפן, וחוצפן זה מבחוץ, הוא כבר לא מבפנים. אם הוא חוצפן, אז מה זה חוצפן? מה זה חוצפה יסגה? שאנחנו כבר הפכנו להיות לא יהודים, לא אנושיים, יצאנו החוצה מהבתים. כי בית זה ביטחון, בית זה קדושה, בית זה שמירה. בחוץ אין מה שישמור עליך, לכן חוצפן אין מה שישמור עליו. כי הוא אז פנים הוא חוצפן, וחוצפן זה כבר לא מבפנים, זה מבחוץ. לכן אומר, יש לדעת להיזהר מעזות פנים, שעזות פנים היא הקשה ביותר. אני יש לי בחור, רבי יצחק האהוב שלי, יש לו אישה שתהיה בריאה, אין אחד ברחוב, בעבודה, בגנים, בבתי ספר של הילדים, בסופרמרקטים, בשכנים, שהיא לא רבה איתו, עזת פנים. מקללת רב הזה בין... אני מסתכל עליו ואני אומר לו, כמה מסכן האיש הזה. לחיות עם עזת פנים זה לחיות עם פצצה מתקתקת, עם מחבלת מתאבדת בבית. זאת יכולה לקלל את הילדים שלך. זאת יכולה לאחל לך למות שתצא לעבודה ולא תחזור, והיא שכחה המקולבת מי מפרנס אותה. זאת עזת פנים. זאת יכולה לבגוד, זאת יכולה ללכת עם החבר הכי טוב שלך. כי אין לה בושה, כי בושה זה יהדות. ואם אין יהדות, יש עזות. ועל העז הרשע נאמר, ודרך רשעים יעוות. אדם אז יחרטט אותך, ישקר לך, ירמוס אותך, יגזול אותך, יתחמן אותך, יבלף אותך, הכל. למה? עז פנים. אין לו בושה. מישהו עז פנים, לא יודע להגיד, אני טעיתי. מישהו עז פנים, לא יודע להגיד, שגיתי. מישהו עז פנים, הוא תמיד צודק. והוא בטוח שהוא צדיק. מישהו עז פנים, הוא בטוח שמה שהוא עושה מגיע לך. אתם לא תאמינו. אני יושב לפני כמה חודשים, באיזה מקום, עם זוג שאשתו בגדה בו. בפנים אומרת לו, בגעתי בך. ואני אומר לו, תגיד לי, איך אתה יושב איתה? מה היא אומרת? במקום לעשות שלום בית, זה מה שאתה אומר לו? איכס עליך. אמרתי לו, עלי איכס? במקום להצטער בפניו, להגיד לו, אני מצטערת מיליון פעם, את אומרת עלי איכס? היא אומרת, ידעתי שאתה לא תעזור לנו. ידעתי שאתה פרימיטיבי. אמרתי לה, רצית שאני אתיר לך לבגוד בו? סזת פנים. והוא מסכן, אומר, אני סולח לה בשביל הילדים. ואני אומר לה, לפחות את מצטערת? היא אומרת, שמע, אני לא מצטערת. לא, הוא לא התייחס אליי, אז... אמרתי לו, תקשיב, מחילה, אני לא ידעתי שנפגשים פה על שלום בית, שזה בגידה. אני בדברים האלה לא מטפל, אני מבקש לקום ללכת, יש לי פה שיעור, אני הולך. היא ירקה לי בפנים, הלכה. לא מזמן, אתה עדי, שיחת טלפון לבחורה, שהתכתבה עם איזה גבר, נשואה עם ילדים, ארבעה ילדים, חמישה ילדים. אני אומר, תגיד, את לא מתביישת? איך את עושה את זה? יש לך בעל טוב. הוא כבר תקופה לא מתייחס אליי. אמרתי לה, הזולחים בוגדים? לא בגעתי, התכתבתי. אמרתי לו, מה זה התכתבת? יש שם דברים שכאילו, את אומרת לו, אני חושקת בך ואני רוצה אותך, וואו. אמרתי לה, ראיתי אחד על אחד מה כתבת לו. היא אומרת, נכון, מגיע לו. אמרתי לה, מי? מגיע לפלוני שעשיתי את זה. למה? זה העונש לו מאלוהים שהתמודד. אמרתי, תגידי, את נורמלית? שיחה הסתיימה בינינו. ברור שתהיה בצד שלו. אמרתי, לא, אני אהיה בצד שלך, אני אתן לך לחגוג עם יותר. עזת פנים! פחד אלוקים! יש לי בעל התקשר, אומר לי, אשתי עם כולם רבה. אמרתי לו, אתה הבא בתור. וזה הדרך העז, הוא רחוק מאוד מדרכי התשובה. ועל הזונה נאמר, ועל אישה שהיא עברה את העבירה של פרוצה נאמר, אהזה פניה, אהזה פניה ותאמר לו.
יש אישה, איך יודעים שהיא עזת פנים? איך יודעים שהשורש שלה הוא שורש זנות? שהיא גם עשתה טעות, ומה היא אומרת? לא, כן, טעיתי, לא בא לך, בוא נגרש. אם טעיתי זה בגללך, לא בגללי. לא יודעת להגיד, הצטערתי. מי שיש לו עזות, הוא הולך לגיהנם. מי שיש לו עזות, יענה למבוגר. מי שיש לו עזות, יחטוף תיק למבוגרת. מי שיש לו עזות, חס ושלום, ילך, יכול ללכת עם אשת איש. מי שיש לו עזות, יכול לחטוף אישה של חבר לקח אותו. מי שיש לו עזות, אין לו כבוד. מי שיש לו עזות, אין לו בושה. כי מי שיש לו עזות, אין בו יהדות. ואם אין בו יהדות, נגמר הסיפור שלו.